בבית חייתי לי כפויריץ, ועכשיו באתי לי לאוירץ. שם אכלתי רק קומפויס, ופה יש צורך לעבוד. שם דיברתי רק רוסיס, ופה אדבר רק עבריס. והכל זאת כדי לבנויס ארץ חמדייס אבויס. אלך להתיישבויס, עסוק בחקלאויס, יומם ולילה חרוש לי בשדה. ואם רוצים לבנויס צורך לעלויס, לא לפחוד מפני המול צר והקוישה.